קוראים לי סנה אבן ברי, אני עורכת דין, אני אחראית על תחום זכויות האוכלוסייה הערבית הבדואית בנגב, אני עובדת באגודה לזכויות האזרח, אני באר שבעית במקור, חייתי רוב השנים בבאר שבע, היום אני מתגוררת בחיפה, ובתיכון למדתי בבית ספר יהודי, ואני חושבת שהשאלות של זהות, של המקום שלי בתור ערבייה במדינה הזאת, התחילו כבר בגיל הזה, התחילו כבר בשלב הזה. כמובן ברקע תמיד יש את האירועים הפוליטיים שמובילים לתוך ויכוחים בתוך המסגרת של בית הספר, מה שאילץ אותי להתמודד כבר מגיל קטן עם שאלות של המקום שלי, של זכויות, של איפה אני נמצאת בתוך המכלול הזה ואיך אני מתמודדת עם הדברים האלה. אני חושבת שכל העניין של הזכויות, כל העניין של זכויות אדם בפרט, תמיד עניין אותי ואתגר אותי ותמיד שאפתי לאתגר בעצם את כל מי שסביבי, וחשבתי שללמוד משפטים זה יכול להיות כלי מעולה מתוך העניין הפוליטי האישי שלי, מתוך המקום שאני גדלתי בו. אני חושבת שלא יהיה לי באמת ניתן להתקדם בלי הכרה בנרטיב של האחר, בלי הכרה בהיסטוריה שלנו, בעוול שנגרם לנו ובסיפור האישי שלנו, של העם הזה. ואני חושבת שזה בעצם הצעד הראשון בשביל לנסות ובכלל לחשוב על איזשהו שיח משותף. אני חושבת שההכרה בכאב של האחר זה בעצם הצעד הראשון שצריך לקחת.